תודה על הזכות להיות כאן איתכם בכזה ערב שכל הנושאים פשוט מסתנכרנים ביחד. אז שלום לכולם, ואני רוצה היום לדבר איתכם על נושא שנוגע ממש בנימי נפשי העמוקים ביותר. הורות מודעת, הנושא הזה כאימא לשתי בנות מדהימות, אני חווה ממש מדי יום ביומו אתגרים ושמחות ותהיות שמלוות את המסע הזה שנקרא הורות. זה מסע שלעיתים ממש מרגיש כמו ערים וגבעות רגשיים שאנחנו עוברים בתוך החיים, ובו זמנית זה גם המסע הכי מעצים בחיים שלנו והכי משמעותי בחיים שלנו. אז הדרך להורות מודעת אצלי התחילה ממש מתוך משבר אישי, שמצאתי את עצמי מגיבה לילדות שלי בדרכים שממש הפתיעו אותי. לפעמים כעסתי והייתי בחרדה, ותמיד הייתי עם תחושה שאני יכולה לעשות הרבה יותר טוב ממה שאני עושה. הרגשתי שהתגובות טבועות בי, שאין לי עליהן שליטה, שהן מגיעות ממש ממקום עמוק שאני לא מכירה בתוכי, שאני לא יודעת, ולפעמים אפילו הרגשתי כמו אימא שלי. זה הוביל אותי למסע של חקירה עצמית, למידה והתפתחות, ומה שגיליתי שהורות מודעת בשבילי היא לא רק איך אני מגדלת את הילדות שלי, אלא בעיקר על איך אני מגדלת את עצמי. הורות מודעת בעצם פועלת בשני ערוצים מקבילים, וחשוב להבין את שניהם. הערוץ הראשון הוא מול הילדים שלנו, זה ערוץ גלוי ומוכר, להיות נוכחים, לנשום, להיות איתם באמת ברגעים שאנחנו מבלים איתם ביחד, להקשיב להם, להיות בתשומת לב אליהם, לא רק גם למילים שהם אומרים, אלא למה שקצת מעבר למילים, לטונים. להגיב מתוך הבנה עמוקה של הצרכים הרגשיים והפיזיים של הילדים שלנו, לראות אותם כמו שהם, ולא כמו שאנחנו היינו רוצים שהם יהיו. אבל הערוץ השני, וכאן מגיע החלק המאתגר והמשמעותי ביותר, זה הערוץ שמלמד אותנו בעצם את החיבור לילדה הפנימית ולילד הפנימי שבתוכנו. זה ערוץ שמזמין אותנו להתבונן פנימה, ממש פנימה, לתוך עצמנו, אל אותה ילדה ואל אותו ילד שהיה שם אי פעם, אי שם. נראה לנו שאנחנו השארנו אותם איפשהו מאחורה, אבל הם איתנו לנצח. אנחנו צריכים להכיר בזה שהדרך שבה גדלנו משפיעה עמוקות על האופן שבו אנחנו מתנהגים אחר כך כהורים. וכאן אנחנו מגיעים למושג הזה החשוב שהוא העברה בין דורית, אתם בטח מכירים את המושג הזה, זה מעין מסורת רגשית לא מודעת שעוברת בתורשה, שבה אנחנו משחזרים את הדפוסים שהתקבעו בילדות. למשל, הורה שגדל בבית עם תקשורת לקויה או איזה שהן בעיות רגשיות, עלול ממש לשחזר את אותה תקשורת ואת אותם הבעיות הרגשיות עם הילדים שלו. או ילד שחווה דחייה, עלול למצוא את עצמו אפילו דוחה את הילדים שלו ברגעים של מצוקה. אבל זה, תדעו לכם, זה ממש החלק המעצים. כי ברגע שאנחנו מודעים לדפוסים האלה, יש לנו, המודעות מאפשרת לנו את הכוח לפעול ולבחור אחרת. ואני רוצה עכשיו ללמד אתכם תרגיל ממש קצר, נשאר לנו ממש לא הרבה זמן, תרגיל קצר שכשאתם מרגישים אתם נמשכים לדפוסים, שאתם מרגישים שאתם מאבדים שליטה, שאתם מרגישים שאתם מגיבים לא כמו שהייתם רוצים, אז תודה לאלי שכבר לימד אותנו את הנשימה ותרגלתי אותה כל החמש דקות. אנחנו עכשיו נעשה תרגיל נשימה נוסף שנתנסה יחד, שיעזור לנו להתחבר לעצמנו ולהפוך את הקוטב הזה מבפנים. אז תשבו רגע בנחת, תעצמו את העיניים, קחו נשימה עמוקה. עכשיו תוציאו את כל האוויר החוצה, ממש מהפה, תרגישו איך כל האוויר יוצא לאט לאט לאט, כאילו אתם סוחטים את כל האוויר, ארוך ארוך לצד השני של כדור הארץ, ועכשיו נשארים בלי אוויר, לא לוקחים, וסופרים בלי אוויר 10 שניות. בלי לקחת שאיפה, בלי אוויר, יכול להיות שאתם תיחנקו לרגע, אוקיי, וקום, ורק אז מוציאים עוד קצת אוויר החוצה, ובפה פתוח, שואפים אוויר חדש, וזה עושה ממש ריסטארט במוח. אנחנו תכף נחזור על הנשימה הזאת שוב. אפשר ממש לברך כאן, וברוך המבדיל בין חושך לאור, כי זה הרגעים שאנחנו נשאבים אל המקומות האלה שכביכול אין לנו שליטה. אז בואו ניקח שוב פעם שאיפה עמוקה דרך האף,
נשיפה ארוכה דרך הפה, דרך הפה, ארוך, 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 ארוך. תעצרו את הנשימה, לא לנשום 10 שניות. הללויה. אז אנחנו ממש תרגישו רגע את הריסטארט הזה במוח. זו המטרה. אני מבקשת שתפעילו את הנשימה הזאת בכל פעם שבו אתם מרגישים את המשיכה הזאת. אם אתה לא משנה אם הילד שלכם עצבן אתכם או הילד הפנימי שלכם כרגע חווה איזו חרדה קיומית או פחד מוות, ואנחנו באמת בתקופה מאוד מאוד מאתגרת, אז תשתמשו בכל פעם שתרגישו את המשיכה הזאת כלפי מטה. אז באמת מסע ההורות זו הזדמנות לרפא את הפצעים הישנים שלנו, לשבור את הדפוסים הלא בריאים וליצור קשר עמוק ואותנטי עם הילדים שלנו ועם עצמנו. כשאנחנו מטפחים את הילדים הפנימיים שלנו,